גבר מדבר רק מאחת משתי הסיבות הבאות. האחת, שהוא רוצה אינפורמציה. שתיים, זה בגלל שהוא רוצה להרשים. זהו. אישה, יש לה מציאות שמדברת גם סתם. לא, בשביל אישה זו חוויה לדבר, כאילו... בוא נדבר, כאילו... אבל תדע לך, לך יש את כל הכוחות שאתה צריך כדי להצליח. אולי אתם מכירים את הסרט הקוסם מארץ עוץ, אה? הסוד של הקוסם מארץ עוץ הוא שאם לא נעזור לעצמנו, אף אחד לא יעזור לנו.